לטקס פתיחת שנת הלימודים תשפ"ו. אנחנו עומדים כאן בתחילתה של שנה חדשה עם תיק על הגב ולב מלא, בזיכרונות, בחלומות ובתקוות. מתכבדים להזמין במחיאות כפיים סוערות את תלמידי שכבת י"ב עם הצוות החינוכי להיכנס! בדיוק לפני 3 שנים נתבקשתי למצוא שם לבית הספר, ולאחר התלבטויות נבחר השם אורט מגשימים. פירוש הפועל להגשים במילון זה הוצאת דבר מה מן הכוח אל הפועל, מימוש. ואכן בית הספר מיום הקמתו חרת על דגלו את ערך ההגשמה, הגשמה אישית, קבוצתית, כיתתית ובית ספרית. פתיחת שנה היא זמן של תקווה, התחלה חדשה ושאיפה לשינוי. השנה אנו נושאים בליבנו תקווה כפולה, בחזרה לשגרה שלמה וטובה, לשחרור החטופים ולשנה שקטה יותר. כמו תמיד הערכים שילוו אותנו, כבוד, שייכות ויכולת לראות את האחר, הם אלה שיהפכו את השנה הזו לשנה עם משמעות אמיתית. וככל שתשקיעו בחברות, בפרגון ובהקשבה, כך תגלו שיחד אפשר להגיע רחוק יותר. השנה החלטנו לפתוח את הטקס עם משהו ייחודי. נפתח בברכות ואיחולים של התלמידים לשנה החדשה, כדי להתחיל את השנה ברוח טובה יותר. השנה אני חולמת שכל המלחמות ייגמרו, שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום. השנה אני חולמת שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום. אני חולמת על שנה שקופה מוצלחת ושכל החטופים יחזרו הביתה. אני בטוח שיחד ניצור השנה שנה מלאה בחוויות, בלמידה משמעותית, בצחוק וגם ברגעים מרגשים. אז בואו נפתח את השנה הזו בלב פתוח ובמבט קדימה. שיהיה לכולנו בהצלחה. מאחלים לכולנו שנה שקטה, בטוחה, עם הרבה רגעים קטנים של טוב. ברוכים הבאים לשנה החדשה. וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצער וממשיך למסע.